בלב השכונה, אסון אורבני בחסות העירייה. תושבי השכונה, הקשיבו, הקשיבו, חיתמו עוד היום על העקומה בעד מרכז מסחרי קטן, נגד מגדל וקניון ענק, נגד פקקים, מסעות, רעש, ירידת ערך הדירות שלכם. חפשו אותנו בגוגל, עצומה נגד בניית קניון בנווה גן. קניון מפלצתי, לא בשכונה שלי. חיתמו היום שלא תפקו מחר. אל תהיו אדישים שלא ירד לכם ערך הנכסים. קניון ומגדל בלב השכונה, אסון אורבני בחסות העירייה. תושבי השכונה, הקשיבו, הקשיבו, חיתמו עוד היום על העקומה